אנחנו התחלנו לפני החופשה ביום כזה רבנן של חנוכה את סימן י' היום נעסוק בשאלה חשובה שתהיה יותר חשובה מחר בנושא של ברכה על תלית של מישהו אחר או על תלית של ציבור לכן אמרתי התלית של ציבור זאת שאלה יותר חשובה כי היא שאלה מאוד מאוד פרקטית הרבה והרבה אנשים משתמשים בתלית של ציבור או בגלל שהם שכחו את התלית של עצמם או בגלל שהם לא נוהגים לתתף בתלית ומתי שהם נקראים להיות חזנים או לעלות לתורה אז הם לוקחים תלית של ציבור האם מברכים על תלית של ציבור אבל לפני שנבין מה השאלה למה לא מברכים אז קודם כל נדון לגבי החיוב בברכה או בציצית בתלית של חבר כלומר אתה לוקח תלית מחבר האם אתה יכול לברך על התלית הזאת האם אתה בכלל יוצא בידי חובה ציצית אז אנחנו נמצאים בסימן י' בסעיף ג' השולחן ערוך כותב השואל תלית מחברו השואל לך מחברו תלית שאינה מצויצת פטור מלהטיל בציצית כל 30 יום דכתיב כסותך ולא של אחרים אבל אחר 30 יום חייב מדרבנן לפני שנראית כשלו זאת אומרת באופן פשוט התורה מדגישה גדילים תעשה לך על ארבע כפות כסותך אשר תחסה בה מפה לומדים, לומדת הגמרא בגמרא מסכת חולין דף קוף למד וב הגמרא לומדת כסותך ולא כסות של חברים, זאת אומרת לא כסות של חבר, כן? ולכן בעצם אם אתה לוקח תלית של חבר אתה פטור מציצית. זה צריך לדעת, תלית של חבר אתה פטור מציצית, ואפילו אם אתה לוקח את התלית של החבר ואת הבגד של החבר שאין לו ארבע כנפות, שיש לו ארבע כנפות ולא הטיל בו ציצית, מותר לך ללבוש אותה בלי שום בעיה עד 30 יום. לכן למשל תמיד שואלים אותי שאלה שאדם בא לבדוק לקנות ציצית אצל המוכר. והוא רוצה לדעת מה הגודל, אז הוא שם על עצמו את הבגד של הציצית, ככה לראות בדיוק האם זה מתאים לו, לא מתאים לו, יש הרי גדלים וזה שונה מחברה לחברה, אז הוא רוצה לבדוק, האם מותר לו לשים את הבגד על עצמו בלי ציצית? הרי כתוב שאסור ללבוש בגד של ארבע כנפות בלי ציצית, התשובה היא שאין שום בעיה בזה, כי הבגד לא שלך, אתה בא עכשיו לקנות אותו, אתה עדיין לא שילמת, לא עושה את זה שום קנייה, אתה בא למוכר, אתה רוצה לקחת, לבדוק איזה גודל אני רוצה, אז אין בזה שום בעיה לבדוק את הבגד בלי ציצית. כי החובה של הציצית היא דווקא הבגד שלך, ובגד של חברך אתה לא חייב ציצית. אז אם כך, ברור שבגד של חבר לא צריך ציצית, הגמרא בפירוש אומרת, כך גם אומר השולחן ערוך, יותר מזה. אם אתה קיבלת, שאלת, בגד מחבר בלי ציציות, ואתה מחזיק את הבגד הזה אצלך פחות מ-30 יום, אתה יכול ללבוש אותו בלי ציצית. אף לפי שכולם רואים ותמהים איך אתה לובש בגד בלי ציצית, כן, אתה יכול, אנשים יגידו, זה בגד של חבר. היה כנראה פעם מקובל יותר לשאול בגדים מחברים. אחרי 30 יום, חכמים חייבו את האדם ללבוש ציצית. למה? בגלל שאחרי 30 יום זה נראה כבר שלך. יש לזה כבר איזשהו גדר של קביעות מסוימת, אתה לובש את זה כבר 30 יום, לכן אחרי 30 יום יש לך חובה מדרבנן להטיל את זה ציצית. אחר כך אומר השולחן ערוך, שאלה כשהיא מצויצת, מברך עליה מיד. כלומר, אם אתה שאלת אותה כשיש בה ציצית, אתה יכול לברך עליה. ופה שאלה, למה אתה יכול לברך עליה? הרי אם אתה לא חייב בציצית, אז איך אתה מברך עליה? מה הברכה? אז כך אומר התוספות, יש לנו תוספות וראש, תוספות במסכת חולין, בדף ק"י, אומר ככה. לעניין ברכה, נראה שאין לברך על השאולה. ככה אומר התוספות. ואף על פי שאומר רבנו תם, דנשים מברכות הסוכה, אף על אגב דפטורות, דעה ואינה מצווה ועושה. מכל מקום לא דעה מליטלית שאולה. דעת אדם אחר היה חייב כשאינו סומה או כשאינו אישה. אבל לאחר כל אדם פטור כשאינו שלו. כלומר, אומר התוספות, לא מברכים על טלית שאולה. למה? זה לא דומה למקרה שאדם כמו אישה שפטורה ממצוות סוכה, שיכולה לברך, לפחות ככה פוסקים אשכנזים, שיכולה לברך לשב בסוכה, או יכולה לברך על נטילת עולב, אף פי שהיא לא מצווה. כי השם, יש אנשים שמצווים. כיוון שגברים מצווים בסוכה, אז האישה, אף פי שאינה מצווה ועושה, היא יכולה לברך. אשר קידשנו מצוותה וציוונו, ציוונו זה את עם ישראל. אבל כאן, תלית שאולה, תלית שאולה, אין מציאות כזאת שמישהו יכול לברך על תלית שאולה. כדי שאדם יוכל לברך, צריך לתלית תהיה שלו. ולכן, אומר התוספות, לא מברכים על תלית שאולה, מסכם התוספות ואומר, אף על פי כן, המברך לא הפסיד. זאת אומרת, הוא חולק על רבנו תם. כלומר, רבנו תם אומר, לא מברכים על תלית שאולה. בכל אופן, התוספות פוסק ואומר, שמי שמברך כן, יוצא, לא הפסיד. ככה אומר התוספות.
הראש אומר הערה, ואומר, אם אתה שואל מחברך תלית שאולה, השואל מתלית חברית מצויצת, זאת אומרת, אדם שואל מחבר תלית עם ציציות, אומר, הוא יכול לברך. למה? דעדתא דאחי שילה לו שיברך עליה. ואם אי אפשר לו לברך, אלא אם כן תהיה שלו, אבי כאילו נותן לו מתנה על מנת להחזיר. מידא דאבי השואל חלוק, הוא מת לא מת, אין רשאי לקרוע. ואם הודיעו שהוא הולך לבקר את החולה, קורע, משום דאבי כאילו הרשעו. כלומר, הוא מביא פה דוגמה, אולי נסביר קודם כל את הדוגמה, ואז מתוך זה נראה את מה הראש אומר. אדם, לא עלינו, יש לו חולה מסוכן בתוך ביתו, והוא צריך הולך לבקר אותו. אז הוא מבקש מהחבר, תביא לי איזה מעיל. כנראה אין לו מעיל, אנשים היו חיים בעוני. אז הוא מבקש מהחבר, תביא לי מעיל. אז החבר אומר, טוב, קח את המעיל. עכשיו, החבר יודע שהוא הולך לבקר את האיש שהוא גוסס, אז הוא יוצא לקח בחשבון שברגע שאם הוא יהיה שם בשעת יציאת נשמה, אז הוא צריך לקרוע את הבגד. אז אם אדם קורא, הרי כל אדם, כל יהודי שנמצא בשעת יציאת נשמה של יהודי אחר, גם אם זה לא קרוב שלו, צריך לקרוע את בגדו. עכשיו, הוא הולך לבקר את החולה, החולה הזה המסוכן, והוא אומר לחבר, אני הולך לבקר אותו, אני יודע שהוא גוסס, אני הולך לבקר אותו, אז ממילא החבר שנותן לו את הבגד, יודע שהוא הולך, יש סיכוי שהוא יקרא את הבגד. עכשיו, אם אבל מצד שני, אם אני קם נותן למישהו בגד, סתם הוא הולך לאיזה מקום, ופתאום הוא רואה מישהו ש... ככה מפרפר ומת, אסור לו לקרוא את הבגד, זה לא הבגד שלו, זה לא הבגד שלך, תקרא אותו. עכשיו, אותו דבר גם ענינו, אם אני לוקח מהחבר תלית עם ציציות, זאת אומרת שהחבר עובד, זאת אומרת, כך, הרי במיוחד בימינו אנחנו, שהתלית עם הציציות, הרי האדם לובש אותה רק בשביל לקיים מצווה ציצית, לא בשביל להתחמם. הרי בא מישהו אומר, אני יכול לקבל את התלית שלך, אז בשביל מה אתה לוקח את התלית שלי? בשביל לצאת את החובה ציצית, לכן אומר הראש, מן הסתם אני נותן לך את זה כדי לקיים את המצווה, ואפילו שלא אמרתי לך בצורה מפורשת, זה כאילו שאני אומר לך בצורה מפורשת, קח את התלית וצא בה ידי חובה. לכן אומר הראש, אם אתה לוקח תלית של חבר, ציצית של חבר, עם הציציות כמובן, אז אתה יכול לברך עליה, כי זה כאילו שהחבר נותן לך את התלית על מנת שתצא בה ידי חובה, ואם צריך על מנת, זה נקרא מתנה על מנת להחזיר, ממילא כל עוד שאתה לובש את הציצית היא שלך, ואתה יכול לברך עליה. וזה בעצם מה שהשולחן ערוך פוסק, שברגע שאתה לוקח תלית מצויצת, אתה יכול לברך עליה מיד. אם תסתכלו במשנה ברורה ביוד א', אומר המשנה ברורה, לברך עליה, ויש מחמירים וסוברים שלא לברך, אלא אם כן נתן לו בפירוש ממתנה על מנת להחזיר. כי בלי זה, אולי זה לא שלך. אך רוב האחרונים מסכימים לפסק השולחן ערוך, כמו שראינו, זה הפסק של הראש, והטעם, הדעת הדעך היא שילה לו שברך עליה. וכיוון שאי אפשר לברך אלא אם כן תהיה שלו, אבי כאילו נתנה לו מתנה על מנת להחזיר. ולכתחילה בוודאי יותר טוב לבקש מהמשאיל שייתן לו מתנה על מנת להחזיר, ולא לעיכובה. כלומר, זה לא לעיכובה, לכתחילה יש לך זמן, כדאי לך להגיד לו, תשמע, אתה נותן את זה מתנה על מנת להחזיר, זה במיוחד שאתה רוצה לקיים בציצית הזאת, מצווה ציצית, כגון שאתה שכחת את התלית שלך בבית, ואתה רוצה מישהו ייתן לך את התלית שלו, אז אם אתה יכול לבקש ממנו בצורה מפורשת, הכי טוב. הוא אומר, ודווקא אם שאל ממנו תלית המיוחד למצווה, אבל אם הוא בגד אומר ללבישה, ורק כיוון שפתוח רובו עושים בו ציצית, ולא נעשה בשביל מצווה ציצית, וכן אם שאל תלית לעלות לתורה או לעבור לפני התיבה לדוכן, שאינו אלא משום כבוד, אין מברכים עליו, ואולי היה רצונו להשאילו רק למלבוש לחוט, ולא להקנות לו. פה אנחנו נכנסים לבעיה, שלמשל כהן, שבא כהן שלא לובש תלית, והוא רוצה עכשיו לעלות לדוכן, אז הוא לוקח ככה, מושך בתלית של חבר שלו מאחורה, אומר לו, אתה יכול לקחת את התלית שלך, קח אותה לברכת כהנים, תחזיר לי אותה אחר כך. אז לא נתתי לך את זה בשביל בעצם לצאת ידי חובת מצווה ציצית, רק בשביל לברך ברכת כהנים. אותו דבר אדם שרווק שלא לובש ציצית וקוראים לו לעלות התורה במקומות שנוהגים שעולים לתורה רק עם ציצית. אז הוא לוקח מהחבר שיושב לידו את הציצית, הוא לא בשביל לקיים מצווה ציצית, אז בו יש הספק האם באמת במקרה כזה שייך שהוא יברך, כי הוא לא קונה אותו על מנת בעצם לקיים מצוות ציצית. ויש לו חולקים על זה, סביר על זה, בכל גם מברכים. על כן כתב בדרך החיים, זה יותר טוב שיכוון בכל אלו שלא לקנות, כדי שלא יצטרך לברך. זאת אומרת, אומר המשנה ברורה, אם אתה לוקח תלית בשביל, לא בשביל לקיים מצוות ציצית, תכוון בצורה מפורשת
שאתה לא רוצה לצאת ידי חובת ציצית, אתה תכוון שאתה לא רוצה לקנות. אתה רק לוקח את זה כבגד של כבוד, ובכך אתה תהיה פטור מברכה. אבל באמת, אם אתה לוקח את הטלית בשביל להתפלל איתה, בשביל לקיים מצוות ציצית, ודאי שאתה יכול לברך, כי על דעת זה הוא נותן לך את הציצית. אם אני מגיע לבית כנסת, אין לי טלית בתפילין, ואני לוקח את הטלית מהארון שם. אז זה מי שמקנה לי את זה במטרה, מה להחזיר? טוב, אז זה אנחנו נלמד בהמשך. יש גדר שהניחה לאדם שיעשה מצווה בממונה, ולכן בעצם הרי שהוא שם את הטלית בבית כנסת, נוח לו שיקחו את זה, ובעצם זה כאילו נתן לך מתנה מה להחזיר. הוא לא צריך להקנות לך, זאת אומרת, זה מה שהוא אומר, זה רצוי שהוא יקנה לך, אבל גם אם הוא לא מקנה לך, כמה שהוא ישאיר את זה שם כדי שתוכל להשתמש בזה, או מי שירצה יוכל להשתמש בזה, אנשים שמשאירים את הטלית בבית כנסת יודעים שאנשים ייקחו את זה אם צריכים, ונוח להם שיקיימו מצווה בממונה, ולכן זה נחשב בעצם כמו שהוא נתן לך את זה, מתנה מה להחזיר. אז אם כך, למעשה, שורה אחרונה, אדם ששואל טלית של מצווה כדי לצאת בידי חובה ציצית, יכול לברך עליה, אבל אם הוא לא לוקח את זה בשביל לקיים מצווה ציצית, עדיף שיכוון לא לקנות אותה כדי שלא ייכנס לספק האם צריך לברך או לא.